שלום, הייתי בחנות צעצועים והגיע דבר חדש, האפטונס. אז הגיע עכשיו של אנימלס, של חיות, היה כזה של סטאר וורס למי שזוכר. אז קניתי של שניים ושל אחד, אז אני אפתח עכשיו את האחד ובסרטון שני את השניים, כי הסרטון אחר כך יהיה ארוך ויש מה להסביר על זה. אז נתחיל עם זה. אז ככה נראית העטיפה. ויש אפליקציה שאפשר להוריד ולשחק עם האפטונס הזה. זה עלה 5 שקלים. ומי שמייבא את זה, זה פלפות. הנה, מי שרוצה לשחק בזה. טוב, יש פה קלף כזה, מדבקות יש, אז אני אקסר את זה. אז יצא לי משהו ורוד כזה. שור או משהו. וכתוב פה 29A. טוב. זה נראה כמו שור כזה עם קרניים או משהו. מה באמת? זכיתי במעטפה חינם. איזה קטע. פה זה ניתן לגמרי חינם כנגד לעשות את זה כזה אחר. איזה קטע. טוב. מעניין אם יש את זה בכולם ויצא לי בפוקס. טוב, זכיתי במעטפה חינם. וזה הקלף. זה מדביקים על הדופן העליונה של אפטונס פה. וזה על הדופן התחתונה. וזה מה שיצא לי. זה להדביק בחובר. אז בואו נדביק. זה הכוחות שלו או משהו כזה. אוי, מה זה? יצא לי לא. לא יוצאת מדבקה, יוצאת דף כזה. משהו פה לא בסדר. או, פה יצא לי המדבקה. טוב, זה למטה. נכון? כן. אז אני אדביק את זה. אבל זה לא יוצא לי. תראו, זה נדבק לנייר. אתם רואים? זה נדבק בי. טוב, אז אין לי מה לעשות עם זה כל כך. זה אמור להיות ככה, כזה. אז זהו, מקווה שנהנתם, ו... ייי! נתראה בסרטון הבא. ביי!